אנחנו ממשיכים. בשנה השלישית למלכות, למלכותו של אחשוורוש, אמר אחשוורוש לעצמו, בשצר חישב את קץ הגלות עם ישראל וטעה. אני אחשב ולא אתה. אני אשב את כל היועצים שלי, את כל הרואי חשבון שלי, אלה הפרופסורים שם, ואני לא אתאה. ובאמת לפי חשבונו של אחשוורוש, בשנה הזאת תמו 70 שנות גלות של עם ישראל, ועתה הם טרם נגאלו. נשארה אחשוורוש שככה עלה לבעדו, כשעלה בידו לבטל בניין בית מקדש, הסתרר והתגרה בליבו על הקדוש ברוך הוא וערך משתה גדול. כמדובר בתחילת המגילה, במשתה זה לבש אחשוורוש את בגדי הכהן הגדול, כמו כן הביא את כל כלי בית המקדש והוציאם לראווה לעיני כולם. שם נאמר והשקות בכלי זהב כלים כלים שונים. זה במשתה שעשה? זה במשתה. בשעה שלקח אחשוורוש של כלי המקדש, יצאה בת קול ואמרה, כלום אין אתה יודע שבלשצר ואנשיו שקדמו לך נאבדו מן העולם בעוון זה? כוונה, מה זה בת קול? לא, מה זה בת קול? נכנסה בתוך המוח. חשש. הוא שומע איזה קול שאומר לו כאילו, כן, גם לבן אדם יש בת קול, דרך אגב. זה הבת קול שאומרים כאילו... שצדיקים, אומר להם, בת קול דיברה אליהם. גם לנו יש בת קול, רק שתדעו לכם. בת קול זה אומר שאומר לך, תשמע, תעשה ככה, תעשה ככה, בקדושה. אתה מבין? זה המחשבה הראשונה. יש בזה עניין. אומר, כלום אין אתה יודע שבשצר ואנשיו שקדמו לך נאבדו מן העולם באבון זה, שהשתמשו בכלל, פתאום נכנס לו העניין הזה שפתאום אולי אני עושה טעות. זה הבת קול. ואתה חוזר ועושה דבר כזה? זה מה שעולה לו במחשבה עכשיו. ואכן ראו היה לאחשוורוש לאבד מן העולם כדרך שעבד בשצר, אלא שרצה הקדוש ברוך הוא להשאירו בחייהם כדי שיקח את אסתר שילד את דריווש אשר יחזור ויבנה את בית מקדש, דריווש השני. ומכל מקום היה עונשו שנקרא משמחתו בגלל הריגת ושתי. ושתי היא הייתה, הוא היה אוהב אותה, הוא אהב אותה. בואו נראה עוד מעט, כמה דקות נראה איך ושתי. טוב, לאחר המשתה הגדול שעשה חשוורוש של כל השרים וכל העבדים שלו, בכל מדינות מלכותו, משך 180 יום, אתה יודע מה זה 180 יום? זה צריך להיות טריליונר. כן, המשתה. תחשוב, יומיים משתה בברסלב. 4,000 שקל. תאר לך מה זה משתה על... על מיליונים של אנשים שבאים לאכול ולשתות בכל העולם, ובן אדם לא עוד, עושה שבע, עוד עושה שבע ימים לבני שושן הבירה. חוזר לשושן ועושה אליו. במשתה שאשר נערך על ידי אחשוורוש מתגלה לפנינו אחשוורוש כאדם נדיב, טוב, מתחשב, לא כופה על אזרחיו ודעותיו, השתייה כדת אין אונס, נראה אדם טוב. אבל אמרתי לכם, הוא היה נאצי. היטלר היה קטן עליו. הוא היה רשע מרושע. וזוין גם את היהודים למשתה. רגע, חכה. מגלים לנו חזר כי מעשים טובים אלה נבעו ממניעים אנוכיים. מה המניעים שלו? הוא שמע בת קול שאומרת לו, מה אומרת לו? איך אתה משתמש בית כלי המקדש? נכון שהוא שמע את זה? מה הייתה כוונתו של אחשוורוש? הייתה לו כוונה מיוחדת שהוא הזמין את היהודים. הרי יודע אחשוורוש שצריך להגיע יום גאולתם של ישראל. לפי נבואתו של ירמיהו, והוא חשש עכשיו שהוא שמע את הבת קול, הוא אמר, וואי, וואי, עכשיו הקדוש ברוך הוא יגאל אותם, יפיל אותי, מה אני אעשה? אמר המן, אמר, שאל את המן, מה לעשות? אמר להם, אלוקיהם של אלו זו שונא זימה. והם שונאים, מה תעשה? תשקיע אותם, נשלח להם שם אנשים, ותראה, יהיה בלגן. וזה מה שהוא רצה. אז אמר, אם יהיה זימה, הקדוש ברוך הוא להציל אותנו. כשמקלקלים בברית, הקדוש ברוך הוא לא מציל את עם ישראל. למרות שברוך השם יש הזהרות, אבל לא מזהיר, לפחות לא... תראה מה זה, לא סתם נאיף ונאיף וחמד וחומד,
ומחמד ונאיף ונואף, כל הנואפים באים עלינו. כיוון שראה מרדכי כך, עמד והכריז ואמר לכל היהודים, שמיעו טוב, אל תלכו לסעודה של הרשע הזה. הוא לא רוצה להזמין אתכם, הוא רוצה ללמד עליכם קטגוריה, אפילו שיש שם אוכל כשר. כל המטרה שלו זה כדי שאתם תהיו נואפים ואתם תקלקלו בברית. אמרו לו, זה מרדכי, זה מה מבין? זה כל היום בבית, כל היום יושב לומד תורה, מה מבין בפוליטיקה? אנחנו עכשיו צריכים לייצג, אנחנו צריכים לייצג את עצמנו. החשברוש בונה עכשיו, איך אומרים, מעצמה. אנחנו צריכים להראות את עצמנו, לא להיבדל מהם. והחשברוש יש לו, סליחה, ומרדכי שיש לו העיניים של קודשי בריחו. הוא רואה את הדברים, הוא רואה מה הולך להיות. ידע שחומרת המעשה, שחטאו שם ישראל, כן? הרי הם נדבקים שם באומה כזאת, וודאי שהם התלכלכו באומה הזאת, כן? במעשים שלהם, ניאוף וכו'. ואז ידע מרדכי הצדיק את חומת המעשה, שחטאו עם ישראל, וכן, מיד ביום ראשון המשתה, שהיום ראשון, בשבוע כינס מרדכי את חכמי הסנדרין, וערך איתם תפילות ותעניות שתתבדל הגזרה, כן? עד ששמע השם לפילתם, וביום השבת זימן השם יתברך רפואה למכתם על ידי מעשה ושתי. פה מתחיל עכשיו הגאולה של עם ישראל. ביום השביעי בטוב לב המלך ביין אמר למאומן להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופיה כטובת מראי. חזן מספרים שכאשר המלך והשרים שלו מסובים אל השולחן, התחילו לפטפט פטפוטי, אתה יודע, אבל, תפלות. זה האישה שלי יותר יפה, או האישה שלהם, אלה המדיות יותר יפות. הפרסים אומרים, הפרסיות יפות, המדיים, המדיים. כל אחד משבח את יופיו של הנשות מדינתו. אמר להם החשברוש, תדעו לכם, אני הכלי שאני משתמש, זה לא פרסי ולא מדי, אלא בבלי. שהרי בשתי המלכה הייתה ביתו של בשצר, אמרנו, גיל 12, היא נפלה לרגלי אביה שם. הוא מיד ציווה להביא אותה לפניו, להראות לכולם את יופיה. במדרש כתוב שהוא רצה שהיא תבוא בלי בגדים. כן? ושתי באמת, היה לה פריצות, היא הייתה אישה שהיא, כן, אוהבת את הדברים האלה. הייתה אוהבת לדגמן. כל הזמן היא הייתה חיצוניות. כל הזמן זה היה, כל החיים שלה זה היה דוגמנית. להיות דוגמנית, זהו, זה מה שהיא רצה. מה יש לגוי? זה להיות יפה. ומעשה אישות, אין גויים, מה יש להם גויים? מה השמחה שלהם? זה התכלס. אז היא הייתה כזאת. אלא שאני העניש אותה הקדוש ברוך הוא, שבאותו רגע פרחה בגופה צרעת. והמדרש אומר שבא גבריאל והצמח לה זנב. כן, מה זה זנב? אנחנו לא רוצים מדי פשוטו, המקרא אומר זנב, אז אנחנו מאמינים שהוא הוציא לה זנב. אבל בסוד יש בזה הרבה עניינים אחרים. הכל פנים, בא המלאך גבריאל, מצמיח לזנב, והיא אומרת, אני לא רוצה לבוא מרוב הבושה. היא רוצה ללכת, היא רוצה להראות לכולם, להיכנס לכולם, כן? להשוויץ שם, היא עובדת על הגוף שלה כבר שנים, וכל יום בפסמים, וכל יום בזה וזה ואהוב, היא רוצה לבוא, בטח שהיא רוצה, אבל בא המלאך גבריאל. מצמיח לזנב, אם נגיד שאת יודע מה, שזה על פי הסוד, אז יש עכשיו פתאום כל הפנים ניתה מצורעת, כל הפנים יש בושה, כן, לכן מענה לבוא מחמת הבושה. ואז, ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערה בו, עכשיו הוא שיקור, הכעס שלו היה גדול ביותר, למה? היא שלחה לו, אומרת, תגיד לי, השומר סוסים. היא הייתה הרי חצופה כזאת, היא לא הייתה רואה אותו כל כך, היא לא הייתה מעריכה אותו כל כך, כי היא באה בבית המלך. הרי הוא שם אותה כדי שיראו שהוא משהו. שיש לו, איך אומרים, אחיזה במלכות, הרי למה הוא רצה אותה? בת המלך, אני גם, הנה, אני מלך, יש לי, איך אומרים, התחתנתי עם בת המלך, כמו שאדם מתחתן עם בן של אדמו"ר, עם בן של הבת של אדמו"ר. אז יש לו שייכות לאדמו"ר. אדמורות, יכול להיות שהוא גם יהיה אדמור בסוף, כן? רבי מלובביץ' וכו'. אז עכשיו מה זה? הוא אמר, כעסו היה גדול, למה? מה אומרת לו? לא, אם היא הייתה אומרת, לא באה, לא יכולה, יש לי פצעים. מה אמרה לו? אתה לא מתבייש שומר סוסים? אתה היית שומר סוסים של אבא שלי בשצר. אבא שלי היה שותה הרבה יין,
ולא היה משתכר. ואתה שתית מאה את יין, וכבר אתה מדבר דברי שטות ואבל. ככה אמרה לו. וואי וואי, זה המוח שלו, הוא היה עריץ, אנחנו רואים אותו, אמרתי לכם במגילה, זה טעות לעשות את זה, אבל לא חשוב, מראים את זה בסיפורים של הילדים, כאילו איזה ליצן קטן שלי, כאילו איזה אחד עם איזה תרבוש על הראש. הוא היה הורג, יש כאלה אומרים שהיה הורג 200 משפחות, משפחות, הורג אותם, שורף אותם בבתים, הוא לא היה רואה אף אחד. הוא היה עריץ. אין לי מה לתאר אותו, אבל השואה, איך אומרים, הוא היה כמו היטלר, מחשמו של זכרו. אולי יותר אפילו, אני אומר אולי יותר, כי יש דברים ש... הוא התייעץ עם יועציו, מה לעשות? מצד אחד הוא אוהב את ושתי מאוד, מצד שני היא הפרה את דבר המלך. לכן ביקש מהיועצים שלו שיעצו לו, בוא קודם כל לעם ישראל, היועצים היהודים, הוא לא ידעו שהוא איש. הפכפך זה יחזור מהיין שלו, יהרוג את כולם. אמרו, תשמע, אנחנו בגלות כבר הרבה זמן, אין לנו דעה מיושבת, תן למישהו אחר פה. כן, מואן שענן, מואב שענן, תן למואבים פה, אלה עצום, אומר, תגיד להם שהם יענו לכם, כל החיים שלהם ישבו באותו מקום, יש להם שכל, יש להם רגיעה. כן? אבא, מי קפץ בראש? המן. המייד קפץ ממוכן, המן הרשע, שהוא המוכן לפורענות, ואמר, אין כאן המקום לוויתורים, כבוד המלך. חייבים, חייבים להרוג אותה, למה? אם אתה... לא תהרוג אותה עכשיו, כולם יזלזלו בך, יגידו, על אשתו לא יכול, על העם שלנו יכול, כולם יזלזלו בך. המלך קיבל את דבריו, את עצתו, שלח אגרות לכל העמים, זה עוד הוא שיקור, רבותיי, שיקור. וכתב להם, אישה זו שהיא המלכה או בת מלכים מיוחסת, עומדת להרג במקום פלוניאן שלא שמע בקול המלך. שהוא בעלה, בעל שהתיימרה לחשוב שכל הגדולה והמלכות באה לו על ידה. זה הנחיתות שלו פה, הוא יודע שזה הכל על ידה. כמה ניסים יש בדבר הזה? שמה? שהוא שלח את המכתבים לכולם. והם לא יקרו את זה. לא יודע, רגע. הם לא יקרו את זה. מהיום והזה והלאה, כל אישה חייבת לשמוע בכל בעלה. לדבר בשפת מדינתו ולקבל עליה את מרותו. ובאמת, ושתי יוצא להורג, תלו אותה. אחר שהוא התפקח חשבראש, אמר, מה עשיתי? וואי, איזה אתם? מי הציל לי את זה? מי זה אתם? הוא נטר בליבו שנאה גדולה לאמן, לכן ממוכן, נקרא שמו במגילה, ממוכן משון מום כאן, יש לי כאן מום. מי זה המום? כן? חכה, יבוא היום שלך אמן, חכה, נראה לך מה זה. והייתה זו הכנת הקרקע להריגתו, כן, ועל זה הדרך. אומרים חזל שהשליחת אגרות היה נס. למה השליחת אגרות היה נס? היות, זה משהו שלקיות, מה שהוא עשה לבשתי, כן, הייתה הסיבה הכי טובה שמה שקרה עם מה שקרה עם בשתי זה הדבר הכי גדול שיש. למה? שולה קרו את האגרות האלה. ואחרי זה ראו שהוא מצטער מהכעס שלו, בגלל שהוא היה בכעס, אז זה. כן. ואז כששלחו את האגרות הבאים של המן, של האהוב את כל נכון. הילדים, הם השתערו עם זה יום אחד, בגלל שהם אמרו, אולי הוא כועס, ואחרי זה יכעס. נכון, נכון, נכון. הבנת מה קרה פה רבנו? תראה מה קרה, תראה. שליחת האגרות הראשונות, תודות הרגב ותבשתי, הייתה נסיבה מעת השם. שאילו לא האגרות הראשונות האלה, חלילה לא היה נשאר מעם ישראל אפילו שריד ופליט. למה? מרוב שנאתם של אומות העולם לעם ישראל, שהם קיבלו את האגרות להשמיד את כל היהודים, היו, שהם קיבלו את זה שנה לפני, שנה לפני הם קיבלו, הם היו הורגים אותם על המקום, אבל מה הם פחדו? הם אמרו, תראו, המלך הרג את ושתי והצטער, נכון? היה לו צער גדול, וואו, מה הרגתי אותה, מה עשית? אמרו, זה מלך הפרפח זה, משוגע זה. אחרי היום הוא שלח אגרות, יכול להיות עוד חודש שיגיד מי אמר לכם להרוג? אמרתי לכם עוד ש... ואם אני תהרגו, יכול להיות שהוא יבטל את זה. הוא הפכפך, היה... אמרו כמו שהוא לקח את ושתי והצטער. הרי אם אתה אדם רציני, אם אדם רציני אז הוא אומר משהו, הוא לא מבטר, הוא זהו, זה ההחלטה שלי, זהו. לא, שום עוררים, אין לי, לא, שום דבר בלב. זה פעם ככה, פעם הוא זה הפכפך סכנה, ועל זה הדרך. אני עלול אחר שרוש להתחרט,
והוא יבוא ויתבע את העם של ישראל. לכן מוטב שנמתין עד שיגיע באמת י' ג' באדר, עבר שנה, זה בדיוק שנה לקח. אחר הדברים האלה, כשוך המן, חשברוש, זכר את ושתי ואת כל אשר עשת ואת אשר נגזר עליה. ואמרו נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה, ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו. ויקבצו את כל נערה בתולה טובה ומראה אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד אגה סריס המלך שומר הנשים ונתון תמרוקיהן, והנערה אשר תיטיב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי, ויטב הדבר בעיני המלך ועשו כן. מה אם החכמים אומרים לו, יועציו, אמרו לו, תשמע, כן? תחפש אישה חדשה, שיהיה לך טוב, כן? לא טוב האדם לשבת לבדו, כן? עשה לו עזר כנגדו, כדאי לך שיהיה לך אישה, שתהנה ממנה, מה אתה, אתה מלך? אז בעצת יועציו חפש אחשוורוש אישה חדשה. לך, ושם כך, נאספות נערות מכל ערי הממלכה. היהודיות התחברו. כן, פחדו, לכת למלך, השתגעתם. אבל הגויות, כל אחד שלח את הבת שלו, לך, לך תדעי. למצוא, כן, עכשיו, נאספו נערות מכל חבר הממלכה, למצוא לו מתוכן נערה אשר תמצא חן בעיניו. אורך, אתה חייבת להיות. שני קרוזים יצאו מטעם המלך. אחד, בתקיפות, נערה שתתחבר או תחביא את עצמה מפני הפקידים, תתחייב מיטה. עכשיו, הם לא באו ככה. הם באים ראשונות, עם רשומות. כל אחד מה יש לו בבית, ידעו, לא איזה... השני בלשון הערבה, שכל נערה אשר תיטיב בעיני, תיטב בעיני המלך, היא תהיה מלכה, היא תזכה, בעיקר וגדולה. עכשיו, כשמו הנערות את הקרוזים, יראו לקשט את עצמם ולצאת אל הפקידים, למצוא חן בעיני המלך. מרדכי היהודי היה מסריו החשובים של אחשוורוש. כתוב איש יהודי בשושן הבירה שמו מרדכי בן נער בן שימי בן קישי שימיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה המלך יהודה אשר הגלה נבוכנצר המלך בבל. עכשיו מרדכי יהודי המסרב החשובים של אחשוורוש, הוא לא היה סתם שר, באותו בירושלים הוא היה מחשובי הסנהדרין, אחרי זה הוא ירד קצת מגדולתו, נראה בהמשך. וככל חכמי הסנהדרין היה יודע את כל השבעים שפות. הוא הוגלה בחורבן בית שני, בית המקדש, סליחה, על ידי נבוכנצר מלך בבל, ונשאר שם עד שבא כורש ודריווש וכבשו את בבל. על בית ראשון דיברתי, כן? כשחזר כורש לארצו, לפרס, כן? עלו עמו הנביא דניאל ופמלייתו, יחד עם חברי הסנהדרין, ואף מרדכי הצדיק היה איתם, והתיישבו בשושן. מרדכי היה ענב, צנוע, איש פשוט, כמובן, תמיד חכם עצום, והיה מדריך את עם ישראל בגלותה. עכשיו, היא אומנת הדסה. זה חשוב. יתומה הייתה אסתר מיד בהיוולדה. גמרא אומרת מסרת מגילה דף י"ג עמוד א', כשהתעברה אמא של אסתר, מת אביה. כשנולדה, מת האמא. בסדר? הייתה יתומה מאב הבן. וזה שאמרה אסתר במזבור הילת השחה, שבתהילים עליך, ושלחתי מרחם מבטן אמי אלי אתה, מהבטן שלי אתה אל שלי, את אבא שלי. ואסף אותה מרדכי דודה אל ביתו, וגידל אותה כבת ממש. עוד מעט, יש מחלוקת. יש מחלוקת אם הוא התחתן איתה או לא. יש כאלה לא התחתן איתה. הייתה הבת שלה, לכן הוא גם ילכה, לא היה שום בעיה. יש כאלה אומרים שכן התחתן איתה. אז הוא גירש אותה. כן, כדי ש... שאומרים שהוא לא גירש אותה, פחד שיעדים, אז ידעו כולם שזה. יש שאומרים שהוא גירש אותה. יש שאומרים שזה השד בכלל. שלח שד. היא הייתה שמות קודש. מה בעל השמות קודש אחד מהסנהדרין? אם הבא בסל ידע לעשות, מה הבעיה ש... שמה המקורי של אסתר היא הדסה. לשון הדס. כן, כתוב. והוא עומד בין ההדסים. אין הדס אלא צדיק. שנאמר, והוא... עומד, כן, והוא עומד בין ההדסים. אז הדסים זה צדיקים. כך מה אומר? צד גילה. עכשיו, מטבעה היא הייתה ירקרוקת כמו הדס. לא כל כך יפה. הייתה... פרסיה, רבן. לא יודע. הייתה... פרסיה ממוצע. אלא שחוט של חן וחסד נתן עליה הקדוש ברוך הוא, ומכך נהייתה יפת תואר וטובת מראה. הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות למישהו חן, אתה תראה אחת שלא כל כך יפה, פתאום בעלה
ג'ון וונטר, אחד היה ככה זה, איך אומרים? איזה אחד ככה יפה, לוקח וכולם צמאים, איך יכול להיות שהתחתן איתה? למה? זאת היא כזו, אבל מה קרה? באותו רגע שנפגשו, היא עשתה תפילה, הרי בוא נושא תעשה שנמצא בחן בעינה, ופתאום הוא רואה אותה הכי יפה. והוא לא מובן למה. עכשיו עוד טעם, למה אמרתו, אז נראה שזה הצדיקים. עכשיו ממשיכים. עכשיו, אמרו, כשם שהדס נראה מבחוץ כחסי ריח, שאין ריחו נודף, למה קראו לה, מה העניין בהדסה? אלא רק שמשמשים, עושים בו ככה, משמשים אותו, אז מרגיחים בחור, כך אסתר, כך אסתר, לכאורה במבט שהתחיק כלפי חוץ, היו מעשה שלא כהוגן, למה? וזה שניסית לאחשוורוש, כן? בעוד שאלה לעשות תחבולות ולא להראות את עצמה כלל, וגם ביותר בית המלך, איך אפשר להיזהר שלא לאכול מאכלות אסורות שהיו שם? איך תשמור את השבת? וגם כי בעת שמרדכי וכל היהודים שרויים בצום ותענית היא עורכת משתה לאחשוורוש והמן, ככה נראה בחיצוניות שהיא לא טובה. אך שמסתכלים אנו יפה ומפשפשים במעשיה, רואים שכל מה שעשתה יפה עשתה, והשם יתברך בוחן ליבות וכליות, יודע את כל מעשיה, אם אתה באמת כמו הדס שאתה צריך ל... את המריח אין לו ריח, רק כשאתה משפשף אותו, כן? רק אז אתה מתחיל להריח. כשאדם רואה את הפנימיות של אסתר, אז הוא רואה מה זה באמת, כן? מה זה קודש קודשים? היא לא טעמה מכל המאכלים שהביאו לה בית המלך, אכלה רק מיני ירקות, ובשמירת שבת נזרה עד מאות, היה לה תחבולה, איזה תחבולה עשתה? היא מינתה לעצמה שבע שפחות. עם שפרה אחת הייתה ביום ראשון, אתה יודע, אתה יום ראשון. יום שני, שלישי, שבת היה, כאילו ידע, לא היה לה לוח. כל אחד הייתה מגיעה ביום מסוים בשבת, כל אחד קרא בשם, אחד קרא לה, כן, כל אחד שם, יום ראשון, יום שני, שלישי, שבת. אז אנחנו רואים שבאמת בפנימיות שלה, היא הייתה אישה טובה, למרות שחשבו שהיא עושה משתה לאמן, הנה היא בוגדת בעם היהודי. אבל באמת היא עשתה את זה בשל העם היהודי, למה? למה? הם אמרו, אחות לנו בבית המלך, יאללה, לא מתפללים יותר. אז היא לא הסכימה, אז היא עשתה את עצמה, היא עשתה את המשתה כדי שיראו שהיא כבר לא קשורה כאילו לעם היהודי. והתפללו והזעקו מקורות ליבם שהמשיכו לפחד. הבנו או לא הבנו? כן. הבנו. הלאה. טוב, נאה ויפה היה לה השם הדסה, אלא שמרדכי הצדיק, מה צפה ברוח הקודש? כשהיא תנסה לאחשוורוש, ומכאן תצמח ישועה לעם ישראל. ויות והשם הדסה הוא שם יהודי, אז כדי, מרדכי רצה לטובת העניין להסתיר את מוצא, לכן עמד והסתיר את שמה האמיתי וקרא לה אסתר, משון הסתרה. אסתר היו, יש כאלה אומרים שזה הירח, כן? למשון ירח, אסתר זה ירח בפרסית, אני לא יודע, כנראה אז בזמנו. על כל פנים היה מקובל אצל, זה שם שהיה מקובל באותו זמן במדי ופרס. ותהיה אסתר נושאת חן בעיני כל ראה, ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש, אל בת מלכותו. אסתר מתוך צניעות וירת שמיים שהיה בה, לא התקשתה כיתר הנערות שיצאו מקושטות כדי להילקח אל המלך. היא הלכה האחרונה בלי חשק ורצון. מה אני הולכת עכשיו לאיזה גוי, שרימפסים שם כל היום, ואוכל טרף, נחשים. בלי חשק, בלי חשק, בלי רצון להתקשט, רק שיראו, יראה אותה, יגידי על הלחם מפה. כן, והיו פני הצבועות, עצובות, סליחה, על כך שנלקחה אל המלך הגוי התמה הזה, הגול הערי הזה, כן? באופן טבעי היה דבר צריך לפגוע באופיה. כן, היא הולכת בלי איפור, בלי כלום, עצובה, מסכנה כזאת. וואי, אני הולכת עכשיו לאכול שרימפסים היום. איך תדע, נחשים שם, הכל שם בניאוף, צלמים, כמו להיכנס לכנסייה, מה אתם חושבים? היה הדבר צריך לפגוע באופי שלה, אבל מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמרנו, ראינו את זה. ששפך, מה הוא שפך עליה? חן מיוחד, עד שהייתה נושאת חן בעיני כל רואה. מכל הנערות שהובאו אל המלך, דווקא אסתר, מצא ביותר חן בעיניו. כולם באות יפות, רימלים, אני יודע מה, איך קוראים לזה? פודרות. פודרות, צלליות, אני יודע מה שמים היום. כן?
אבי זאתי הולכת ככה, הם, איך אומרים, הם סמלה ארוכה, קצת עצנועה עד למעלה, מהשערים כזה הולכת לשם, כדי אצל החשבירוש, ראש הסנדרין, כמו מהשערים, הולכת עם איזה רעלה כזאת, אני יודע מה, הולכת לשם, והחשבירוש, לבחירת המלכה, היה בררן וחשדן מאוד, למה? שכן נכווה, הוא נכווה כבר מהתנהגות המקולקלת של ושתי, והיה פוחד שמה יפול בידי אישה רעה, כמו ושתי הייתה, אשתי לא הייתה איזה אחת, הייתה... לכן 4 שנים לא נסע חשבירוש אישה. גם כשכבר מצא את אסתר, לא לקח אותה מיד, אישה. אלא המתין, בחון אותה במצבים שונים, כמובן שהחשבירוש ידוע שאם כל מישהו היה הולך, הוא היה צריך להיות איתה מעשי אישות. כן? וראה תמיד, והוא ראה תמיד ביופי שלה, ואיך היא הולכת בצניעות, והחליט אחרי 4 שנים, לקחת דווקא את אסתר. אנחנו רואים קודם כל, בזיווגים זה לא קשור ליופי. אנחנו רואים שמה שקבוע לאדם, זהו, זה ה... ויעש המלך משתה גדול לכל שרה ועבדיו, את משתה אסתר, כן? והנחה למדינות עשה ויתן מסע, כן? מסעת כעד המלך. אין אסתר מגד מולדתה ואת עמה, לפי הפקודה של מרדכי, לא גילתה אסתר את העם שלה ואת המולדת. למה? דבר זה היה קשה עליה ביותר, למה חשברוש היה מפציר בנות, כלילי מהם, איפה את, מה את, דברי. אולי אתה שיודע? לא ידע, וגם לא אמרה לו. החשברוש ערך משתה לכבודה של אסתר. מסבירים חזל שאחד המטרות של המשתה היה כדי לגלות רק את הזהות שלה, מי את? כן, שמן הסתם תראה פנים למכיריה, מה הוא אמר, אני אזמין הרבה מה... משושן שם, כולם מכירים אותה. תראה מי הולכת. הנה, החברות של היהודיות, פתאום תראה את כל היהודיות באות לשם. אה? ואז הוא ידע, מן הסתם הוא ידע עם מי הולכת, ושם אחרי זה הוא ישאל את האנשים. אבל אף תחבולה לא עזרה, רבותיי, שום תחבולה. למה? לאחר שכבר עלתה לגדולה, ונהייתה מלכה, ואושר וכבוד רב הקיפו אותה, כן? אסתר הראתה פנים שוות לכולם, כמו דוד המלך. כמה דוד המלך, כתוב שהיה אצלו את הבגדים, הוא היה שם את הבגדים שלו במקום מיוחד, בחדר מיוחד, את הבגדים של הרועה צאן. תמיד הוא היה נכנס לשם, והיה לראות מאיפה הוא בא. אבל בכל זאת, היא לא זזה מדברי מרדכי, היא ידעה זה צדיק הדור, מה אמר לי אני עושה? לא מגלה. לא מגלה. עכשיו, בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך, קצף בקטן וטרש שני סריסי המלך משומרי הסף, ויפקשו לשלוח יד במלך החשבירוש, למה? המדרש אומר כי בקטן וטרש היו קרוביה של ושתי המלכה. והיו כועסים קודם כל על החשבירוש, למה? שהרג את ושתי בלי סיבה מספיק מוצדקת. ולקח את אסתר לאישה. ובאותו תקופה הוריד אותם המלך בדרגה. למה? אתם הזה של ושתי, הם מורידים אתכם בדרגה. ויש נקם, כן, יש בערה בהם לנקום בו, להרוג את המלך. עכשיו, הם דיברו בשפה התורסית. שפה התורסית. כמו שאתה לא יודע מה זה תורסית, גם אני לא יודע, ואף אחד לא יודע. היה אבל היה איזה, איך אומרים, כפר שנקרא קש של התורסים, והם לא חששו לדבר ליד מרדכי. למה? הוא אמרו, הם לא מבין את השפה שלהם. מי יודע השפה תורסית? אבל הם לא ידעו שמרדכי בקיא ב-70 לשון, הוא מבין יפה יפה את שפתם, מרדכי אכן מבין מזימתם, ורוצה להציל את החשבירוש. עכשיו, שלא, למה, למה, מה, מה העניין, מה העניין? כן? לא מפני אהבת החשבירוש. לא שגל שהוא אהב את החשבירוש. שהרי הוא היה מלך רשאי הנאצי, זה היטלר מספר 2. אלא כדי שלא יאמרו שכאשר היה חשבירוש נשוי לבת גויה, אז הוא היה שמור. ועכשיו שנשא בת ישראל, פתאום הוא נהרג. שהיהודים מביאים מזל רע לעולם. לכן הלך מרדכי וסיפר את הדבר לאסתר, אמר לה גם את הסיבה למה כדאי. אסתר אמרה למלך בשם מרדכי,
שהרי כל האומר דבר בשם אומרו, כתוב, אבי גאולה לעולם. אבי גאולה לעולם. באמת מעשה זה החלק מן השרשרת המופלאה של גאולתם והצלתם של ישראל בנס פורים. טוב, אחר הדברים האלה, גידל המלך חשברוש תמן בן עמדתה, ימח שמו בשם זכרו, וישם את כיסו מעל כל השרים. בירות החשברוש את חן הערכה של אסתר, כי מהשם הייתה לו כדי שתמצא חן בעיניו, והיה סבי ענחת מאסתר מענבנותה, אתה מדברת יפה, לא כמו היה, כן, הפה שלה היה, השם ישמור, אתה שומר סוסים, אתה זה, וגם כי הצילה אותו מידי בקטן בתרש, זקף את הכל לזכותו של ממוכן ואמן. בגלל הצעתו להוציא להורג את ושתי, אמר כל הכבוד, אתה יודע, חשבתי באמת להרוג אותך איזה יום, אבל החלטתי שאתה צדיק, כל הכבוד, אתה אמן המתוק, בזכותך זכיתי באסתר המלכה פי אלף יותר טוב מבשתי. עכשיו הוא מעריך אותו, לכן הוא גידל אותו וניסה אותו מכל השרים. ובאמת, מדוע זכה אמן לגדולה כזו? אמר רבי למלא, רב לוי, כך אומר את הגמר. משל, למה הדבר דומה? לנער משרת שקילל את בנו המלך. כן? נער משרת שקילל את בנו של המלך. אמר המלך, אם אני ארוג אותו, מי ישמע על הרגעתו של נער פשוט? מה עשה? בתחילה מינה אותו לקצין, ולאחר מכן עשה אותו למושל חשוב, ואחר כך התיז את ראשו בחרב. כדי שידעו הכל מה עונשו של המקלל את בן המלך. כך אמר הקדוש ברוך הוא, אילו נהרג המן כאשר יעץ לבטל את בניין בית מקדש. בהתחלה שסיפרנו שהוא והבן שלו שמשי הסופר, מי היה מכיר אותו באיש הפחות הבלוי הזה? לכן סיבב הקדוש ברוך הוא שיגדלו המלך, כדי שידעו הכל וירגישו בעונשו של המיצר לישראל. אך באמת תקופת גדולתו של המן, רבותיי, כמה היו, נו מי יודע? מאותו רגע שהמלך גידל אותו? 70 יום. 70 יום, זה מה שלקח. כל הזה מרגע שהוא גידל אותו, עד שהוא נתלה על העץ, 70 יום. כן. עכשיו כתוב, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים לאמן, כי כן ציווה ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. בסוד, בפנימיות, בחסידות, אומרים, מה זה מרדכי? זה מורדרור. מרדכי זה שיא הענבה, שיא הפשיטות, הוא לא קורע ולא משתחווה לאיפה? לחומר, לא סוגד לחומר, כן? הוא לא קורע לתאבות, לא משתחווה לתאבות. פעם אחת, מספר שנים קודם שגידל המלך חשברוש תמן, מרדה איזה מדינה אחת בחשברוש. קרא המלך לשני שרי הצבא, שעוז מרדכי והמן, ציווה עליהם לדכא את המרד. הם לקחו עמם צידה לדרך, כאשר יוכלו לשאת, ארגנו כל אחד את צבאו, ויצאו אל המלחמה. על פי החלטת שרי הצבא, הקיפו החיילים את העיר במצור עד שתיקנה. בינתיים חנו סביבו את העיר ימים רבים, חיילי המחנה, חיילי מחנה המן, שהיו גרגרנים, אכלו כמויות גדולות של אוכל, והאמן לא עצר באדם, עד שכעבור כמה ימים מגמרה להם כל הצדה. לעומת זה, החיילים במחנה מרדכי היו מקבלים את ארוחותיהם במידה קצובה, כי אמר להם מרדכי, אנו נתונים עכשיו במלחמה, אי אפשר לאכול לדעת מתי תגיע אספקת מזון הבא, לכן בואו נצטמצם. כאשר תם האוכל במחנה של אמן, יקשו כולם אל אמן ודרשו ממנו מזון. אמר להם אמן, מאיפה אביא לכם אוכל? אז סללתם את הכל, מה אתם רוצים ממני? אמרו לחיילים, תשמע טוב, אם אתה לא תביא לנו אוכל, אנחנו נהרוג אותך. אמרו, אתה המפקד שלנו, אנחנו נהרוג אותך. בצר לו לאמן, פחד. הלך אל מרדכי, שטח לפניו את צרתו. אמר, תעשה טובה. תן לי קצת מזון לחיילים שלי, שלא יהרגו אותי. אמר לו מרדכי, איך אתן לך במזון שלך עליי? ואני לא יודע מתי תגיע אספקת מזון נוספת. נפל אמן לרגל מרדכי, התחנן על נפשו בחימר. עבדך אני, אל תיתן לי למות על ידי חיילי. אמר מרדכי, אם כן, תמכור עצמך לעבד אליי. ראה ברוך הקודש, כנראה מה היה אחרי כמה שנים. אם תמכור,
ענה לו אמן, אני מוכן. לא מצאו קלף. אז מה עשו? כתבו בכתובת קעקע על ירחו של אמן בזו הלשון, על הירח של אמן, לגוי מותר. אני אמן האגגי, עבדו של מרדכי היהודי, נמכרתי לו לעבד בעבור כיכרות לחם שסיפק לי. עכשיו כשהיה עובר אמן על יד שער המלך, ורואה את מרדכי שלא קורע ולא משתחווה לו, היה זוהם כל כך. אבל מרדכי מה עושה לו? תופח על ירחו, עושה לו ככה. כאילו, אל תשכח, אל תשכח חביבי. ראה ותזכור מה כתוב על הירך שלך, ואיך השתחווה האדון אל עבדו. איך אתה רוצה שאני אשתחווה לך? לכן מה אומר שם? כל זה אינו שווה לי. לממה של מי כל הכסף? עבד ואדון עם כל הקונה, מי כל, של מי הכל הדברים שלה? עבד שמודר. וכל זה אינו שווה לי. עבדי המלך אמרו למרדכי, למה אתה לא משתחווה לאמן? מה הקטע? מה העניין שלך? הרי הסבא שלך, יעקב, השתחווה לסבא שלו עשיו. כן? וכן השתחוו כל בני יעקב. אמר להם, אני באתי מזרעו של בנימין, אשר לא השתחווה מעודו לאדם רשע. בנימין, מתי נולד? שהגיעו בדרך ל... בנימין לא היה עם השבטים. אחד לא. לא. לא, בדרך לארץ ישראל. ארץ ישראל. שיצאו מאחי לבן. נכון. כי אכן באותה שעה שהשתחוו יעקב בניו לעשיו, עדיין לא נולד בנימין. ואני ממשיך את השרשרת של בנימין, לכן אני לא אכרע ולא אשתחווה. יש כאלה אומרים שהוא עשה תיקון ליעקב. סוגר מעגל. לא משתחווה. גאוות ליבו של האמן הרשע לא נתנה לו מנוחה. לראותו איך יהודי אחד עקשן אינו מוכן להשתחוות לו, ולכן קצף מאוד, וגמור אומר בליבו להרוג את מרדכי היהודי ואת כל העם שלו. וזאת חשב על ידי שעשית המלך נגד היהודים ויקבל ממנו אישור להרוג אותם. כן? זהו, נגמר הזמן שלנו? חמש דקות. בסדר? חמש דקות. שמעו טוב, רבותיי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים. הנה היטלר, לא זז מנו. בדיוק כמו היטלר. אותו דבר בדיוק. לא זז כלום. אותו דבר, להרוג ולאבד את כל היהודים. אמר הקדוש ברוך הוא, רשע בן רשע, בן בנו של עשיו הרשע. אני ביקשתי ולא יכולתי, שנאמר ואומר להשמידם לולי משה בחירו עמד בפרץ. אפילו הקדוש ברוך הוא כביכול, לא הצליח להשמיד את עם ישראל מתוקף הבטחתו לאבות האומה. ואתה מבקש? בא אמן לפני הקדוש ברוך הוא ואמר לו, תשמע טוב, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. זה הבעיה שלנו. אם אנחנו עם הרבה מפוזרים, כל אחד בשיטה שלו, כל אחד במועדון שלו, זה אשכנזים, זה ספרדים, מהו נגד זה, מהו נגד דתיים, חילונים, כופרים, ישראלים, אלו כל מיני, זה עם מפוזר ומפורד. אז אנחנו לא יכולים על הגויים. אבל אם אנחנו מאוחדים, אין אף אחד לא יכול עלינו. אף אחד לא יכול עלינו. אמר רבה, אין מי שיודע לספר לשון הרע כמו אמן. אמן האיש חלקלק. כמו היטלר. היטלר, רק שתדעו לכם, הוא היה דברן נאמבר וואן. הוא היה דברן, הוא לא עשה, הוא נתן את זה. אבל הוא היה דברן מספר אחד, רבנו. הוא היה יודע לנאום, חבל, היה מכניס אש בנאום שלו. עכשיו הוא אומר, אין מי שיודע לספר לשון הרע כמו אמן, שכדרג על עם ישראל, אצל אחשוורוש, הוא אמר לו ככה, יש בינינו עם נבזה מכל העמים, אשר חפצו ברעתנו, וקללת המלך שגורה בפיהם, שאומרים בתפילותיהם לעשות נקמה בגויים, תוכחות בלאומים, והם כופרים תמיד במי שעושה להם טובה. בוא תראה מפרעו, שירדו ישראל למצרים, קיבלם בסבר פנים יפות, הושיבם במיטב הארץ, וזן אותם בשנות הרעב, הכילם כל טוב שבארצו, ואחר כך הם באו בעלילה ואמרו, לזבוח לאלוקנו נלך דרך שלושת ימים, הוא לא אמר שהם היו עבדים, כן? ואחר כך נשוב, עם רצונך, אשר לנו כלי כסף וכלי זהב וסלמות, וישאילו להם כדי ללכת לזבוח לקדוש ברוך הוא, את כל הבגדים הטובים שלהם, וטענו לכל אחד
ותענו לכל אחד 10 חמורים מלאים כל טוב מצרים, ולבסוף מה הם עשו? ברחו עם כל הרכוש. תראה איזה עם רמאי זה. ולאחר מכן, תראה את ישוע בן נון, מכניס אותם לארץ כנען, לא די שנטל את הארץ מיד הכנענים, אלא הרג 31 מלאכים, חילק את ארצם לישראל, ולא חמל על המלאכים. המלך הראשון שהיה להם היה שאול, ונחם בארץ של סבא שלי, עמלק, והרג 100,000 פרשים ביום אחד. הוא לא חמל, לא על איש, ולא על אישה, ולא על עולל, ולא על יונק. תמיד, אם לומדים את התורה בעיוותים, אפשר להגיד, בוא'נה, זה... כן? ועוד מה עשו לאגג מלך המלך סקני? בתחילה, כן, אותו היה רשע, מלך אגג מלך המנק, היום הוא קצץ את האנשים את הידיים ואת הרגליים, ונותן להם לאכול את השאריות שלהם שם מתחת לשולחן. בתחילה אמנם חמלו עליו, אבל בסוף בא אחד מהם שמו שמואל הנביא, שיסע אותו ונתן את בשרו למאכל השמיים. הוא מעוות את כל התורה. ועמד להם, כך היה, אבל יש סיבות. ועמד להם מלך נוסף בשם שלמה, הוא בנה להם ליהודים בית אחד, קרא לו בית מקדש. כשהם יוצאים, הם הורגים משם ומחריבים את כל העולם. ומרוב טובה שהיה להם, מרדו באלוקיהם, עד שהזכין אותו אלוה שלהם, נהיה זקן. הוא בא נבוכנצח וצרף את הבית שלה. הקדוש ברוך הוא כאילו נהיה זקן. ונבוכנצח ניצח אותו. והגלה מעל אדמתם, והביאם בינינו, ועדיין לא ישינו מעשיהם המכוערים. ואף על פי שהם בגלות בינינו, הם מלגים הם עלינו, שהרי אפילו אם יפול זבוב, זה מסכת מגילה, אפילו אם יפול זבוב לתוך כוס יין של אחד מהם, הוא יזרוק את הזבוב, משתה את היין. אבל אתה, אדוני, המלך, אם היית נוגע באצבע שלך בתוך הכוס יין, הם היו שופכים אותו על הרצפה, והוא היה צריך לשטוף את הכוס 3 פעמים, מפה למדו 3 פעמים לשטוף את הכוס, הדחה ביין נסך. הרי שאתה מאוס עליהם יותר מן הזבוב. הבנתם מה אומר לו? לכן אמר, תראה איזה דיבור יהיה לו. לכן אמר המן, עכשיו הסכמנו כולנו לדעה אחת, והפלנו גורלות לאבדה מן העולם, לטובתו האישית של המלך, לטובת מלכותו, ולטובת כל העולם כולו. אמר חשבירוש לאמן, תשמע, אני מפחד. מחת האמת. פן יעשה לי אלוהים כמו שעשה לאלה שהיו לפניי. לסיסרא, לסנחריב, לפרעו. אמר לו אמן, מתוק שלי, כל אותם דברים שהיה בית מקדש קיים. זה אתה צודק, אם היה בית מקדש, הייתי אומר לך לפחד. והיה הקדוש ברוך הוא רצוי להם. אבל אתה הוא כועס עליהם, ולא עוד אלא שאתה הוא כבר זקן. ואינו יכול לעשות כלום, שהרי כבר עלה נבוכנצר, והחריד את ביתו, ושרף את היכלו, והגלה את ישראל מעל אדמתם, ולא עשה לו כלום, והכנו כוחו וגבורתו. כיוון שאמר כן, אמר לו, אתה יודע מה? אתה צודק, ככה הסכימו, כן, אחשוורוש וכל יעציו, כולם ינהנו בראש, כולם הרימו ידיים בקונגרס של הזה, ויאללה, הורגים. טוב, אנחנו הגענו לפה, 10,000 כיכר כסף, ועל זה הדרך. חזק וברוך רבותיי, רבי ענני.